שזה ממש אוטוטו מתקרב. הימים האלו הם בעלי משמעות בעם ישראל כימי צער, כימי אבל, אבל תכף אני רוצה לדבר על הנקודה הזו. זה מה שלפעמים נראה ממבט ראשון בצורה שלילית, יכול להיות ממבט שני בצורה די חיובית, ואנחנו בעזרת השם נמנף את השיעור הזה בצורה חיובית. דבר נוסף, העניין הזה של התקופה שבה אנחנו נמצאים, זה לא דבר מוחלט, זה לא היה אמור להיות ככה. אנחנו דיברנו במפגש הקודם שיש לנו את ספר במדבר. ספר במדבר זה ספר הדיבורים. הרבה דיבורים דיברו על מרים דיברה במשה ואהרון, המרגלים דיברו רע על ארץ ישראל, קורח דיבר נגד משה רבנו. משה רבנו, במקום לדבר אל הסלע, מה הוא עשה? עיקה בסלע. הכל פה עניין של דיבורים, אבל הדיבורים לא היו על בסיס חיובי. זאת אומרת, הדיבורים תמיד נסבו סביב איזה דבר שלילי. וזו הסיבה שמדיבור זה הפך להיות ספר במדבר. שאתה לא משתמש נכון עם הדיבורים שלך, זה הופך להיות מדבר. במקום דיבור, דבר שמצמיח, זה הופך להיות דבר של שממה, דבר של מדבר. אז כך שהתקופה הזו שבה אנחנו נמצאים, זה לא בדיוק היה דבר שהוא מוחלט. חכמנו אומרים לנו שהיו במדבר כמה וכמה תחנות, והתחנות האלו למעשה השפיעו על החיים של כל אחד ואחד מאיתנו. התחנה הראשונה הייתה ביום י' ז' בתמוז, יום ראשון הקרוב, לפני 3,300 שנה. משה רבנו היה אמור לרדת מהר סיני, היה שם טעות בחשבון, הם חשבו שהוא צריך לרדת מוקדם יותר, הוא ירד בזמן. עם ישראל חשבו שהוא צריך להקדים את הזמן. ואז הם החליטו לעשות עגל, וחטא העגל היה ביום י' ז' בתמוז, זה יום של צום. נו באמת, מה אכפת לי, לפני 3,000 שנה היה איזה עגל, אתה יודע כמה מים עברו בירדן מאז, מה עכשיו אני צריך לצום בגלל שלפני 3,000 שנה עשו איזה עבירה, מה זה קשור אליי? אז חז"ל מגלים לנו שיש לזה השפעה עלינו. פעם אחת הייתי באיזה מקום, עבר איזה חייל, זה היה י"ז בתמוז. הוא אמר לי, היום זה יום י"ז בתמוז, נכון? צריך לצום? אמרתי לו, כן, באמת אשרי ואשרי חלקו. סיפרו לי קבוצה של חיילים שהם היו במחסום בכניסה לאילת, יש מחסום של הצבא. הם היו במחסום, לא יודע כמה חום היה שם, אולי 50 מעלות, אני לא יודע, בתקופה הזו, זו תקופה מאוד חמה. אמרו לי, צמנו את כל צום י"ז בתמוז. ובאמת, אני לדעתי, זה דבר כזה מעורר בשמיים, כזה זכות על עם ישראל. החייל המסכן הזה נמצא שם עם חום כופח, והוא בחוץ, הוא לא באיזה משרד ממוזג, שם זה עמדה כזאת על הכביש, י"ז בתמוז. אז אותו חייל אמר לי, אבל למה צמים? למה צמים בי"ז בתמוז? שאלה טובה, זאת אומרת, אני צם כי זה המסורת, אבל מה העניין? אז הסיבה לכך, כיוון שביום הזה נעשה חטא העגל. מה אתה רוצה להגיד לי שאני לא שותה מים בגלל שלפני 3,000 שנה עשו עגל? אז התשובה היא כזו, קודם כל העגל באמת הסתיים העניין עם העגל. אין פה, עם ישראל חזר על זה בתשובה וכו'. אבל יש לזה השלכה אחרת. כתוב שמשה רבנו ירד מהר סיני, היו בידיו לוחות, את הלוחות שאלוקים נתן. ואת הלוחות האלה הוא שבר, כי הוא ראה את העגל. והמשמעות של שבירת הלוחות, עד היום אנחנו מלקקים את הפצעים על זה. כי ברגע שנשברו הלוחות, קשה לנו ללמוד תורה. תראו מה זה למשל, לדוגמה, לומדים הלכות, שיעור תורה, לצורך העניין. כמה מורכב לעשות שיעור תורה? להתקשר לאנשים, ותבואו, ותגיעו, ולערוך את הבית, או שיעור בבית הכנסת. כמה פעמים אני רואה את הגבאי מתחנן, תבואו לשיעור, תבואו לשיעור. לא, היום אני עסוק, לא, אני פה, לא, אני שם. קשה לנו להגיע. מאיפה בא הקושי הזה? אם היו מחלקים מיליונים, אנשים לא היו באים? היו מגיעים, אבל נותנים לך פה חיי נצח, חיי נצח נצחים. בן אדם לא לוקח כלום אחרי 120. כל הביזנס, כל העסקים, כל הכסף, כל הבניינים, כל המגדלים, שום דבר. אף אחד לא לוקח כלום, אדם נכנס איכשהו לאדמה. מה אתה כן לוקח? את השיעור תורה הזה. זה אנחנו ניקח אותו אחרי 120, השיעור תורה הזה נשאר לנו בכיס מזכותנו. היינו צריכים כל היום להסתובב בשיעורי תורה. לא, זה לא קורה. למה? הסיבה לכך, קשה לנו. בוא נדבר גלוי. קשה לנו. הקושי הזה נובע משבירת הלוחות. שהלוחות נשברו,
התחיל להיות קושי, זאת אומרת, הדברים ש... דברי תורה הם שבורים, כביכול קשים. אגב, זו הסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תדבר אל הסלע וייתן את מימיו. למה נמשלו דברי תורה? למים. הוא אמר לו, תדבר, אל תקן. דברי תורה צריך לבוא באהבה, לא לתת על זה מכה. תדבר לסלע, הוא יוציא מים. ואז, הרי כידוע, סיפרתי לכם פה שרבי חיים ויטל, שהוא למד את התורה של האריזל, אז מסופר שהאריזל לקח אותו לטבריה. ושם בים הכנרת יש מקום שנגנזה בעירה של מרים. דיברנו על זה בשיעורים הקודמים. והוא נתן לו לשתות משם. זאת אומרת, הבאר של מרים, חוץ מזה שזה היה מרווה, זה היה באמת דבר שפותח את השכל. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אם זה חוץ מהמים, המים האלו הם מים שפותחים את השכל להבנת התורה, אל תקה, תדבר. דיבור זה דבר רך. אז ממילא אנשים יאהבו יותר דברי תורה, יהיה להם יותר קרבה לתורה. משה רבנו טעה, לפי הדרגה שלו, לקח את המקל, עקה בסלע, יצא המים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הנזק שאתה גרמת עכשיו, שלדורות דברי תורה יהיו קשים. אתה רוצה ללמוד, קשה לך. למדת הלכות פסח, עבר פסח, שכחת. שנה הבאה צריך עוד הפעם. זה נזק של שבירת הלוחות. זה הנזק, לכן משה רבנו נענש בחומרה רבה. הקדוש ברוך אומר לו, אתה לא נכנס לארץ ישראל. אתה עומד מתפלא, אתה אומר, אז הוא לא דיבר, הוא יקע. הלוואי עלינו ניתן מכה לסלע, יצא מזה מים. זה נס גדול מאוד. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא רק לשתות את המים, זה כל המשמעות שהמים זה התורה, ולתורה צריך לדבר בעבודות אהבה, לא במכה. המכה הזו גרמה שיהיה קושי לדברי תורה. אז זה למעשה הרעיון. אנחנו צמים ביום י"ז בתמוז, כי משה רבנו שבר את הלוחות. ושבירת הלוחות הזו גרמה לנו קושי בדברי תורה. ואם אדם היה יודע את המשמעות של דברי תורה, הוא באמת היה משתנה, המערכת שלו הייתה משתנית. אני טיפה רוצה להעמיק, אבל לפני כן אני רוצה סיפור קטן. הסיפור הזה קרה לפני כמה שנים. אדם שיהודי מבוגר, שנפטר, ולפני פטירתו הוא כתב צוואה מחיים, צוואה מסודרת עם עורך דין, היו לו בן ובת. הוא הוריש, הנכסים שלו, הנכס שלו, הבית, כנראה הנכסים שהיו לו, היו לו נכסים בשווי 12 מיליון שקל. נחמד. מה שהוא עשה בחלוקת הירושה, הוא חילק 10 מיליון שקל לבן, 2 מיליון שקל לבת. לקבל ירושה 2 מיליון זה נחמד, כן? אבל שלא שאח שלך מקבל 10 מיליון. למה לא חצי חצי? 6-6, למה לא? אז הוא כתב בצבא שאת ה-4 מיליון הנוספים, שהוא כביכול לא מאזן, לא נותן פה בין הבן לבת שווים, הוא נותן את זה לבן, כיוון שהוא רוצה שהבן יגיד עליו קדיש. 3 פעמים ביום, במהלך השנה של הפטירה, ובזה מותנית התוספת, התוספת של הירושה. ואם יהיה פעם אחת, זה כתוב בצבא עם עורך דין, פעם אחת שהוא יפספס קדיש ולא יגיד, חצי חצי. לא קרה שום דבר, 6 מיליון, 6 מיליון. אבל התוספת שהוא מקבל עוד 4 מיליון בירושה, זה כיוון שאבא רצה את הקדיש. בקיצור, הבן לא היה דתי. אבל, טוב, בשבעה הוא אמר קדיש 3 פעמים, זה לא כזה מסובך. ב-30 הרבה שומרים על מנהגים ושומרים שבת ומסורת וזה, אז הוא גם אמר. ואחותו אמרה, נקרא אותו, זה צ'יק צ'אק, הוא לא החזיק מעמד, ואנחנו נחזיר את הירושה חצי חצי. עבר חודש, חודשיים, 3 חודשים, אח שלה מתמיד להגיע, כנראה זה היה באחד המושבים, מתמיד להגיע לבית כנסת של המושב, לא מתפלל שחרית, כי הוא לא דתי, בלי תפילין, בלי תלית, ממתין שם, ושואל את החזן מתי צריך להגיד קדיש, אומר את הקדיש אצלנו בית הכנסת. במנחה מגיע, אומר את הקדיש, אחרי זה יש שיעור תורה בין מנחה לערבית, יוצא מהשיעור, לא מעניין אותו שיעור תורה. ערבית נכנס, אומר קדיש. הבת הבינה שאח שלה לקח את הסיפור ברצינות, והוא מתכוון הקדיש הזה, אם הייתי אומר לכם, תשמעו, יש משכורת של 4 מיליון שקל לשנה. הייתם עוזבים כל עבודה, עובדים בעבודה הזו, יש לו עבודה עכשיו שנה שלמה, 4 מיליון שקל, להיכנס 3 פעמים להגיד קדיש. היא החליטה שהיא חייבת לתפוס אותו, הוא לא דתי, זאת אומרת,
זה לא אדם כל היום בתורה שתגיד, הוא לא יפספס תפילה. זה אחד בככה מפספס. היא החליטה לשים לקחת משרד של חוקרים פרטיים, היא שמה עליו בלש. היא צריכה פעם אחת שהוא יפספס את הקדיש, וזה 4 מיליון. זה לא צחוק, הרבה כסף. אבל הבחור שלנו לקח את העסק ברצינות. בקיצור, לאט לאט הסבירו לה בחברת חקירות, שתפילת שחרית הוא מאוד מקפיד, שם זה החוליה, איך אומרים, זה לא, הוא לא יפספס, קם בבוקר הולך, אומר את הקדיש, הולך לעבודה. אבל אחר הצהריים, שם במנחה וערבית, זו החוליה החלשה. הוא לא מתפלל הרי, הוא נכנס לתפילה במנחה, אומר את הקדיש, יוצא החוצה בחוץ מהשן, לא יודע, הוא עושה שם איזה משהו, יש שיעור תורה. הוא לא משתתף בשיעור, בסוף השיעור הרב מכבד אותו, יוצא החוצה, אומר לו, בוא, תגיד קדיש. עכשיו, מספיק שפעם אחת יהיה פספוס, הרי הוא יוצא החוצה, הוא יכול לפספס, מה זה תפילת ערבית? 10 דקות, רבע שעה. אתה בקלות רבה מפספס. אם הוא יפספס פעם אחת, הרווחת 4 מיליון. שמו את כל הריכוז על מנחה וערבית. אבל הבחור שלנו קשוח. הבעיה היא שהאחות קלטה שהרב משתף איתו פעולה. הרב לא נפגע מזה שהוא יוצא החוצה ולא משתתף בשיעור, אלא הוא קם כל פעם, ניגש, אומר לו אולי כבודו יבוא להגיד קדיש, כאילו מזמין אותו בחזרה. מספיק שפעם אחת הרב לא יצא לקרוא לו, והיא מרוויחה 4 מיליון, החליטה ליצור קשר ישירות עם הרב. הרימה לו טלפון, סיפרה לו את הסיפור, אמרה לו, תראה אח שלי, לא מעניין אותו, לא קדיש ולא שיעור תורה, אפילו בשיעור תורה שלך הוא לא נמצא. היא ידעה את הכל. יש לי רק בקשה אחת. אל תצא לקרוא לו. לא אומרת לך חס וחלילה להכשיל אותו. רק איך אומרים, שם על הכיסא. אל תקרא לו מבחוץ, כבר זה יעשה מאליו. הוא יפספס כבר פעם אחת, ובתמורה לכך שאתה יושב על הכיסא, אני מבטיחה לך תרומה של 400,000 שקל. עשירית, 4 מיליון, אני נותנת מעשר לך, חלק אותו לעניים, לאברכים, למי שאתה רוצה. אתה יודע כמה מצוות אפשר לעשות עם 400 אלף שקל? אתה תהיה אחראי. רק שב על הכיסא, אל תקרא לאח שלי להתפלל. את האמת הרב אומר, התבלבלתי. 400 אלף שקל זה לא בא ברגל. ובסופו של דבר, ראו קצת, איך אומרים, חסר טקט. אתה מגיע, תשתתף לפחות בשיעור. לא, לא מעניין אותו כלום. כאילו, נכנס ויוצא. אבל מצד שני, אולי זה לא... זה לא כזה הגון. הוא החליט שהוא לא לוקח את הדברים על הכתפיים שלו, הוא נסע לרב שטיינמן, זיכרונו לברכה, שנפטר שנה בערב חנוכה, הוא נסע אליו, סיפר לו את הסיפור, ואמר לו כך וכך, וזה הצעה, ו400,000 שקל אפשר לעזור להרבה מאוד משפחות נזקקות. הרב אמר לו, תשובה מדהימה, הוא אומר לו לעזור, שני, גם האח וגם האחות לא צדיקים כאלה גדולים, אתם מבינים לבד, כן? את האבא לא מעניין אותם, מעניין אותם 4 מיליון, לאן יזוזו, אליו או אליה? הוא אומר, האבא היה חכם, הוא רצה קדיש. הוא הבין שלא הבן ולא הבת, אף אחד לא ידאג לו, לא לנשמה שלו ולא לקדיש שלו. הוא אומר לו, אם אתה לא תצא החוצה לקרוא לבן, זה לא משנה לאן ילכו 4 מיליון, יהיה אצל הבן או יהיה אצל הבת. את הקדיש הפסדת לאבא. אתה צריך לקום לקרוא לבן שיאמר קדיש בשביל הנשמה של האבא שהיה מוכן לשלם 4 מיליון, העיקר שלא יפספסו לו פעם אחת קדיש. הוא התנה את זה בצבא, הוא הבין את החשיבות של המצווה, הוא הבין שעם כסף הוא לא יכול להיכנס לקבר, אז הוא אומר, פחות הכסף יעזור לי לעלות למעלה בשמיים. אז מה אני אעשה? הוא אומר לו, אתה תצא לקרוא לו. אמר לו הרב, ומה עם כבוד התורה? לא מתאים, כל פעם אני הרב צריך לקרוא לו, והוא אפילו לא מחפד, לא יושב בשיעור. אמר לו, איך קוראים לך? אומר לו, משה. אומר, חשבתי שקוראים לך תורה. אמרת, כבוד התורה. כבוד משה, לא מתאים לו לצאת החוצה. אל תתהלל בתורה. קום, תקרא לו, תגיד לו להיכנס. הרב אמר, נגמר. האחות יצרה קשר פעם שנייה, הוא אמר לה, שאלתי רב, אני לא משתף פעולה. תריבו ביניכם, לא יודע מה, החשבונות שלכם, אני נכנס. אני קורא לו כל פעם, אם הוא בחוץ, אני קורא לו שייכנס. וכך באמת היה. עברו 4 חודשים, 5 חודשים, כל פעם מסיים את השיעור, קורא לו. יום אחד, אחרי תפילת ערבית, הבן אדם חכה לו בחוץ. אומר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה לשאול אותך. תגיד לי, אתה לא מתעצבן עליי שאני
סוף ככה, תמיד יוצא החוצה כאילו כזה בהתרסה, אף פעם לא נשאר לשמוע את הדברי תורה. כל פעם אתה יוצא אליי בחביבות, מזמין אותי להתפלל. אמר לו, את האמת אני אגיד לך, אתה מפסיד. פה בשביל שלי מחלקים יעלומים. אתה החלטת לצאת החוצה. זה עניין שלך, אם אתה, לא, אם אתה רוצה להפסיד יעלומים, זה כבר לא סיפור שלי. אמר לו, איזה יעלומים? מה יעלומים? הוא נהיה לו ראש של ביזנס. אמר לו, דברי תורה, זה יעלומים. תכלס, אתה... בוא תהיה פעם אחת בשיעור תורה. תהנה, תשמע דברי תורה, תראה איך הדברים מתקבלים. אמר לו, אתה יודע מה? מחר אני נשאר לשיעור. והוא נשאר למחורת, ונשאר גם אחרי למחורת, והוא התרגל שבין מנחה לערבית, הוא מקדיש את ה-20 דקות לשיעור תורה. וכבר הוא נשאר שם ללמוד. לאט לאט, כתוצאה מהשיעור, הוא למד הרבה פרטי דינים והרבה הלכות, והתחיל להתחזק בשמירת שבת. ואחרי זה תפילין. וטלית. ועוד הרבה מצוות שהוא היה מתעלם מהם, הוא התחיל לקבל אותם. ולקראת סוף השנה, הוא כבר שמר מצוות ממש, שבת, תפילין, כל מה שהיה צריך. ניהל בית יהודי מהקדיש שהוא בא לעשות בבית הכנסת. את האמת היא, הרב סיפר בסוף שהבן אדם הזה, תרם כל כך הרבה ליישוב, למשפחות נזקקות, וזה הרבה יותר מהעסקה של 400 אלף שקל. תרם והקים שם את בית הכנסת. בקיצור, הוא נכנס עם כל הכוח לסיפור. הוא אומר, הייתי א' כל שלא הפסדתי, זה דבר ראשון. בסופו של דבר כולם פה הרוויחו. אבל הרווח האמיתי, שהוא התקרב לדת. הוא התקרב לדת, והקדיש משך אותו בסופו של דבר לשיעורי תורה ולקיום מצוות. זה כוח של דברי תורה. אבל תראו כמה זה קשה. כמה זה קשה. על זה אני ואתם הולכים לצום, על התחנה הזו. במדרש כתוב דבר מאוד מעניין, שכל הקיץ היה צריך להיות חגים. חודש ניסן, חג הפסח. חודש אייר, פסח שני. חודש סיוון, איזה חג יש לנו? שבועות. חג שבועות. חודש תמוז, איזה חג היה צריך להיות? ראש השנה. ראש השנה בחג השבועות. חודש אב, איזה חג היה צריך להיות? יום הכיפורים. יום הכיפורים היה צריך להיות בחודש אב. כנגד ט"ו באב, שזה היום הכי שמח, היה צריך להיות את יום הכיפורים. כתוב שט"ו באב ויום הכיפורים הם הימים השמחים ביותר במהלך השנה. דיברנו על זה שנה שעברה, דיברנו קצת בהרחבה על ט"ו באב. ולאחר ט"ו באב, בחודש אלול, היה צריך להיות את חג הסוכות. ובחודש תשרי נשאר שמחת תורה. זה היה אמור להיות הסדר, כל הקיץ, כך כתוב במדרש, כל הקיץ, אמר הקדוש ברוך הוא, כל חודשי הקיץ היו צריכים להיות חגים. בפועל, קלקלנו את זה. עשינו את חטא העגל וחטא המרגלים בחודש אב, בקיצור, עשינו שם בלגן במדבר, ואז אמר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אני לא מבטל את החגים, אני פשוט דוחה אותם. חודש אב, חודש תמוז ואב שאנחנו נמצאים בו, חודשים לא כל כך משמחים, חודש אלול תחזור בתשובה על הבלגן שהיה, חודש תשרי, מתחיל, צפוף, ראש השנה, 10 ימים, יום כיפור, 5 ימים, חג סוכות, סיום של חג הסוכות, מגיע לנו את יום שמחת תורה. זאת אומרת, דחסו לנו את כל חגי הקיץ, בגלל המעשים שלנו, זה נדחק לקבוצת הימים הללו של מחודש תשרי. ופה זה בא ללמד אותנו יסוד גדול מאוד, ואם בעזרת השם נצא מהיסוד הזה, מהשיעור, אז זה בעזרת השם יהיה לנו תובנה לשנות את כל התפיסת חיים שלנו. שימו לב דבר מאוד מעניין. ישנו סיפור שמופיע בגמרא, אני לא חושב שהבאנו את הסיפור הזה כאן בעבר. זה היה תקופה אחרי חורבן בית המקדש. רבי יהושע בן חנניה, ככה קראו לו, הוא היה תלמיד חכם גדול מאוד, והוא יצר קשרים מאוד טובים עם הקיסר הרומאי. הסיבה לכך כי הוא רצה לעשות שתדלנות. ליהודים, שלהטיב להם, אז הוא היה מוכן להפגין חוכמה עד כדי סיכון חיים. זאת אומרת, אתם יודעים, ליד המלך זה או שאתה מאוד מצליח או שהוא תולה אותך על עץ, זה לא באמצע. אז הוא היה מוכן לסכן את החיים שלו מול המלך, העיקר שהמלך יכבד אותו ועל ידי כך הוא יכבד את היהודים. זה הייתה למעשה המטרה שלו, אם לא, הוא לא היה מבזבז את הזמן שלו לעזוב את בית המדרש. הוא פעם אחת הגיע לקיסר, אמר לו הקיסר, תגיד לי, נחש, תוך כמה שנים נחש מוליד? אמר לו רבי יהושע בן חנניה, תוך 7 שנים. נחש יולד פעם ב7 שנים, זאת אומרת ההיריון של הנחשית לוקח לה 7 שנים לגדל את הנחש, עיבורו של הנחש, ורק לאחר מכן היא ממליטה אותו. למה? כיוון שכתוב ארור אתה
מכל החיה ומכל הבהמה. אז עשו חשבון כמה זמן חיה יולדת וכמה זמן בהמה יולדת, הכפילו את זה חכמי ישראל, זה דרשה מתוך פסוק. זואולוגיה, אחת לשבע שנים. היה כתוב שהיה, לא בסיטואציה הזו, בסיטואציה אחרת, איזה זואולוג אחד דאג לזווג שני נחשים ועקב כמה זמן לקח ההיריון. שבע שנים, פרויקט, מחקר, קיבל על זה תקציבים למחקר. אחרי שבע שנים, הנחשית הזו, לא יודע איך אומרים נחש בנקבה, ילדה, הטילה את הביצים. השריצה את הביצים. הוא פנה לרבן גמליאל, הרב של היהודים, אמר לו, תגיד לי, נחש, לכמה זמן מוליד? אמר לו, הנחש, שבע שנים. אמר לו, איך? אבל אני עשיתי פרויקט שבע שנים, איך אתה יודע? אמר לו, זה דרשה של פסוק, האלוקים קילל את הנחש, ארור אתה מכל החיה ומכל הבהמה, מכל האדם ומכל הבהמה, אמר לו, אז עושים הכפלה שם של ההריונות של שניהם, זה כפול זה, זה יוצא שבע שנים. אותו זואולוג הלך והתאבד. אני משקיע שבע שנים, ארור בשנייה אחת נותן לי את הביט, זה מתסכל, מוציא, בן אדם עובד, רוצה כבוד. שבע שנים מחקר, אתה רוצה שיגידו דוקטור, פרופסור, יגידו איזה מילה. ארור בצ'יק הוציא לו. בקיצור, שהגיע רבי יהושע בן חנניה לקיסר, אז הקיסר אמר לו, תוך כמה שנים, לא יודע למה זה היה כל כך מעניין אותם. על פי הסוד, יש לזה סיבה. הנחש מגלם את עניין הגלות והגאולה, יצר הרע. יש לזה משמעות, כתוב שבשבוע, בשבע שנים שהמשיח צריך להגיע, יעבור העולם כל מיני תהליכים, כמו תהליך הריוני, שבסופו תגיע הגאולה. אז יש בזה רמזים על פי הסוד, אבל בעיקרון אני לא נכנס לנקודה הזאת. הוא אמר לו, נחש לכמה שנים משריצה הנחשית שם את הביצים, הוא אמר לו, אחת לשבע שנים. אמר לו, הקיסר טעות. למה טעות? אמר לו, כי חכמי אתונה. אתונה, היוונים, פיתחו את תרבות הגוף וההשכלה. אז פיתוח התרבות הגוף היה בעיר ספרטה. משם זה הספורט, שאומרים ספורט, ספורט. למה אתה קורא לספורט, ספורט? פיתוח הגוף היה בספרטה. שם היו כל מיני פיתוחי גוף למיניהם, שרירים, ריצה וכולי. בעיר אתונה היו מפתחים את היכולות הקוגנטיביות. היו שם 60 חכמי אתונה, 60 חכמים שידעו, הרמב״ם כותב, הגיעו לתכלית החוכמה האנושית. הטופ של הטופ, איפה שבן אדם יכול לחקור. אמר לו, 60 חכמי אתונה אמרו, שלוש שנים. אמר לו, אני יותר חכם מהם. הם אומרים שבע, אני אומר שלוש, אני צודק כי אני יותר חכם מהם. אומר לו, אבל הם 60, אתה אחד. אומר לו, אני אחד ואני שקול כנגד 60. אמר לו, הקיסר, אם אתה יותר טוב מהם, תביא אותם לפה. למה תביא אותם לפה? כי הקיסר היה רומאי. חכמי אתונה זה ביוון. ורומא ויוון, היה להם כל מיני חיכוכים דיפלומטיים כאלה ואחרים, הוא רצה לכופף אותם. כשאתה לוקח את החכמים, שם אותם אצלך, אז זהו, כבר אין משמעות לעם, העם מכופף אליך. אמר לו, אם אתה הכי חכם, תביא לי את ה-60 חכמים הללו. אמר לו רבי יהושע, אין שום בעיה, אני מביא לך את ה-60, אבל אני מבקש תנאי עבודה. מה? אמר לו, תכין לי ספינה. בספינה הזאת תבנה בה 60 אולמות. בתוך הספינה, ספינה גדולה. בכל אולם תשים 60 כיסאות. 60 כפול 60. אני מפליג, מביא לך אותם לפה 60 חכמי אתונה. מה הוא בסדר? הגיע לאתונה רבי יהושע, את הספינה שם בנמל, הגיע לאתונה, והוא ידע שהחכמים הללו נמצאים בתוך מתחם מאוד שמור. טבעי, אם הם הליבה של האומה, אז שומרים עליהם מאוד. אז איך מגיעים למקום השמור הזה? זה גם היה סודי וגם היה שמור. אז צריך שמישהו מקומי ייתן לך את המידע. מי ייתן לך מידע מקומי? כולם פטריוטים. אז צריך פשוט לעשות איזה טריק, איזה מניפולציה, ואז מישהו ייתן לך את המידע. הוא ניגש לאקליס. אמר לו, כמה עולה ראש? הבעל האקליס חשב שמדובר בראש של בהמה. זה היה כוונה, מה? איזה ראש קונים באקליס? ראש בהמה. אמר לו, ראש עולה שני זוזים, שתי מטבעות. אחת גדיה, מטרה זוזה, שני זוזים. אמר לו, אין שום בעיה, אני משלם שני זוזים, תביא לי את הראש שלך. מה? אתה אמרת שמחרת את הראש, שאלתי אותך כמה עולה ראש, לאיזה ראש התכוונתי, לראש שלך? לא, מה פתאום? אמר לו, בדין ודברים בינינו, זה מה שהיה. הוא נכנס ללחץ, הוא הבין שבבית משפט
זה בעייתי, לא יודע, אולי הייתם לו פיצויים, אולי משהו, אבל צריך להציל את הראש שלו ממה שהעסקה שהייתה כאן. הוא אומר לו, תגיד לי, איך אומרים, בוא בינינו, איך מסתדרים ואתה משוחרר? אמר לו, אני מוכן לוותר על הראש שלך, לא צריך את הראש שלך. תגיד לי, איפה חכמי אתונה? הוא אמר לו, אם אני אגיד לך, יורידו לי את הראש. אז זה לא משנה, אתה מוריד לי את הראש, הם יורידו את הראש. הראש שלי בכל מצב בסכנה. אמר לו, תגיד לי, ואני אגיד לך גם איך להגיד בצורה חכמה שלא תסתכן. אמר לו, מה? אמר לו, יש לך פה משלוחים? אמר לו, כן. אמר לו, שאתה מוציא משלוח של בשר, תעבור ליד המקום שלהם, מה שאתה צריך לעשות זה להניח את החבילה, ליישר את הבגדים, להרים את החבילה וללכת. אני כבר מבין איפה זה המקום, לא צריך, לא צריך לדבר. באמת כך היה, הוא הגיע, זה הפתח של איזושהי נערה, שהיו שם שני שומרים. שומרים ששומרים שאף אחד לא יצא, ושומרים מבחוץ ששומרים שאף אחד לא ייכנס. אם במידה ומישהו יצא, השומרים מבחוץ יהרגו את אלה שנתנו לו לצאת. אם במידה מישהו נכנס, יהרגו את השומרים שנתנו להיכנס. רבי יהושע בן חנניה, בחוכמה רבה, לקח שתי זוגות נעליים, הפך אותן, אחד עם הסוליה הישרה והשני עם הסוליה ההפוכה. ובצורה הזו הוא נכנס. הגששים על המקום עלו שיש פה נעל אחת נכנסת, נעל אחת יוצאת. וגם מי זה? נכנס או יצא? עשו חשבון שכנראה זה מישהו שגם נכנס וגם יצא. הרגו את שני השומרים, ואז הוא נכנס באמת בפנים. עשה רק צורה עם הנעליים. כשהוא נכנס בפנים הוא מצא קבוצה של חכמים. הזקנים ישבו על איזה טריבונה למעלה, הצעירים ישבו למטה. הוא הסתכל עליהם והם הסתכלו עליו, עכשיו הוא הבין שפה תלות אחת זה משלם, הוא משלם את המחיר של החיים שלו. הוא אמר, רגע, למה הם יושבים בצורה הפוכה? בדרך כלל, בטריבונות שמים את המבוגרים למטה, הם החשובים, ואת הצעירים יותר למעלה, ככה זה המקובל. פה זה הפוך, המבוגרים למעלה, הצעירים למטה. הוא אומר, אני הבנתי. אם אני אגיד שלום למי שאני קודם כל פוגש, אותו זה הצעירים, המבוגרים יגידו, אין לך כבוד? אתה לא יודע ששלום אומרים למבוגרים ואחרי זה לצעירים? אם אני אגיד שלום למבוגרים, יגידו לי הצעירים, אתה לא יודע שמי שאתה פוגש ראשון, אתה צריך להגיד לו שלום? למה אמרת שלום לאלה שלמעלה? תגיד שלום למי ש... בקיצור, מה שאתה לא עושה, הם הולכים להוציא אותך בצורה לא נכונה. חשב לרגע, שלום לכולם, לא לגדולים, לא לצעירים, אמר שלום לכולם. הם קלטו שהוא איש חכם. בשנייה, ההתנהלות הזו, הניתוח הנכון של המצב, והיציאה מהפלונטר, זה איש חכם. ואז אמרו לו, למה באת? הוא אומר להם, אני האיש הכי חכם אצל היהודים, ובאתי ללמוד ממכם דברי חוכמה. אמרו לו, זה לא פה אוניברסיטה הפתוחה. אמרו לו, תשמע, אם אתה איש חכם, אנחנו נבדוק אותך. במידה והתברר שאתה לא חכם, אנחנו עורפים לך את הראש. אמר להם, ובמידה והתברר שאני איש חכם, אתם הלילה עושים אצלי ארוחת ערב על היחטה. אני הבאתי סירה גדולה, יש מקום שם לכולם, כולכם עולים על היחטה. אמרו לו, סגור. אם אנחנו, הם היו בטוחים 60 על אחד, אוכלים אותו לארוחת בוקר, הם פשוט לא ידעו אם הם יתעסקו. ואז התחילה שם חלופת שאלות, בתלמוד מופיע כל השאלות שהם שאלו אותו. כאשר בחלק מהתשובות הוא נזקק להשתמש בקבלה מעשית, כדי לסיים את זה בצורה נכונה. עד כדי כך, הם היו ממש חכמים. במקביל, על כל שאלה שהם התקילו אותו, הוא התקיל אותם בשאלה חזרה. בשונה שהוא הצליח לענות תשובות, הם על כל שאלה לא ענו תשובה. עכשיו, השאלות האלו, כיוון שמדובר באנשים חכמים, אז כל שאלה, הדו-שיח, הוא מתנהל עם קודים. מתנהל עם קוד. זאת אומרת, גם הדיבור יש לו משמעות פנימית. לדוגמה, לא יודע, סיפרתי לכם בעבר, פעם היה אצל הקיסר, היה שפת המחוג. אף אחד לא מדבר, כולם עושים פנטומימה. ואחד צריך להבין את השני. עכשיו, מדי פעם המלך היה עוצר, עושה בדיקה. מה הוא אמר לך? כאילו, עושה לו איזה תנועה. אם אתה הבנת נכון את מה שהוא אמר, מה ענית לו? אם הוא הבין נכון, יאללה, תמשיכו. אבל אם אחד מהם טעה, הוא לא חכם. והמלך היה הורג אותם. ופעם אחת הגיע איזה, ממש ככה, המלכים היו רופאים ראשים, צ'יפ צ'אפ. היה סכנה גדולה מאוד, אבל מצד שני אנשים חפצו להיות ליד המלך, כי זה מנעמי השלטון. היום לא כל אחד רוצה להיות ממשלה, להיות ראש ממשלה. למרות ש... הניסיון מוכיח, כן, לא. יש לנו כבר כמה בכלא ועוד בחקירות. רוצים, לא יודע, כנראה זה משהו שהוא חזק, משהו שהוא מושך. היה מושך אותם להתחכך להיות מסביב המלך, למרות שידעו שזה מחיר של חיים.
ופעם אחת היה איזה שונא ישראל, הוא הגיע, וכמו שנכנס רבי יהושע בן חנניה, הוא סובב את הראש שלו. רבי יהושע בן חנניה, מיד שהוא סובב את הראש, רבי יהושע בן חנניה שם יד על הראש. ככה. המלך אמר לו פה, היה פה איזה משהו. עצרו, סטופ. מה אמרת לו, מה הוא ענה לך? אמר רבי יהושע בן חנניה, שאני נכנסתי, אותו אחד שונא את היהודים, סובב את הראש. הוא רצה להגיד לי שהאלוקים הפנה את פניו מהעם היהודי. אתם בגלות, אתם סובלים. ומה אתה ענית לו? אמר לו אותו שונא ישראל, אמר נכון, זה מה שאני התכוונתי. אז מה אתה ענית לו? אמר רבי יהושע בן חנניה, אני מבקש לענות, אבל לפני שאני עונה, תוציאו אותו החוצה, נראה אם הוא הבין מה אני עניתי לו. הוציאו איתו החוצה, אמר לו המלך, מה ענית? אמר לו, אמרתי שהאלוקים עדיין שומר עלינו. היד עלינו, למרות שאנחנו בגלות, עם ישראל חי. תשובה מעניינת. אמר, תכניסו איתו פנימה. הכניסו אותו. אמר לו המלך, למה הוא שם יד על הראש? מה הוא ענה לך תשובה? אמר, את האמת היא, אני אגיד לך, לא הבנתי. אמר לו, לא הבנת, תערפו לו את הראש. כן יעבדו כל אויביך השם. היה ביניהם ממש, והרבי יהושע בן חנניה הכניס את עצמו למקום סכנה, כי היה חשוב לו שיכבדו את היהודים. זו הייתה תקופה שיא השפל. אז קצת כבוד של חוכמה היה מטיב עם כל היהודים. ואז יש שם שאלה מאוד מעניינת, ובשאלה הזו אני רוצה ככה טיפה לגעת בעמוקה. הם הביאו לו שני ביצים של תרנגולת. אמרו לו לרבי יהושע בן חנניה, תגיד לי, מה הגיע מתרנגולת שחורה? ומה הגיע מתרנגולת לבנה? צריך לשאול אתכם, הנה אתם פה במושב, אפשר לדעת איזו ביצה הטילה תרנגולת שחורה או תרנגולת? תמיד הביצים הן לבנות. אי אפשר לענות על זה תשובה. קצת חומות, אבל אין אפשרות לדעת אם תרנגולת שחורה יכולה להטיל ביצה לבנה, לא? יכול, פעם ככה, פעם ככה. אבל לא ניתן לזהות. שני ביצים באותו הצבע. איך עונים על תשובה כזו? זה מתקין. הסתכל עליהם רבי יהושע בן חנניה, אמר להם רק רגע, חיטט בתוך התיק, הוציא שתי גבינות עיזים, קוביית גבינת עיזים וקוביה שנייה. אמר להם, אם תענו לי איזו הגיעה מעז שחורה ואיזו גבינה הגיעה מעז לבנה, אני על המקום עונה לכם מה הגיעה מתרנגולת שחורה ומה הגיעה מתרנגולת לבנה. שתקו, אפשר לדעת, גבינת עיזים זה לבן, מה זה משנה מאיזה עז חלבו את זה? מה הדו-שיח המטופש הזה? אלה הם שני אנשים, 60 חכמים מול חכם היהודים, מדברים סליחה על הביטוי, במבט ראשון על שטויות, על ביצים לבנות, מתרנגולת שחורה או עיזים, עז שחורה, עז לבנה. מה מסתתר כאן? שימו לב, יש פה סוד גדול מאוד. כל הוויכוח נסוב סביב עם ישראל. כמה זמן לוקח לביצה של תרנגולת להבשיל? מהרגע הראשון שהיא בשלל של הביצים, על השדרת ביצים בתוך התרנגולת, ועד יום ההטלה. כמה זמן לוקח לביצה להתהוות? יום אחד. לא, יום אחד זה יום אחד זה בתעלת, שהיא כבר, הביצה כבר גמורה, לוקח ליום אחד להטלה. כן, אבל כמה זמן לוקח מהרגע הראשוני שנמצאת באשכול, ועד הרגע שהיא מגיעה לתעלת ההטלה? חושבת ש-21 יום. בול, זו התשובה. 21 ימים. מיוון? 21 יום. באו ואמרו לו, לרבי יהושע בן חנניה, אתם היהודים, יש לכם 21 ימים. מיום י' ז' בתמוז עד 9 באב, זה 3 שבועות. 7 כפול 3, 21. 21 ימים שיום ההטלה, היום כאילו יום ה-21 זה 9 באב, יום גרוע מאוד, תרנגולת שחורה. זאת אומרת 21 ימים שבהם אתם במהלך השנה מסמלים על מצב של חורבן, גלות, לאורך כל ההיסטוריה. הימים האלה, לא אומרים ימים מקוללים, אבל ימים קשים. גם היום בימינו אנחנו יודעים למשל מי שיוצא לנופש, מותר לצאת לנופש, אין בעיה. אבל להשתדל להימנע מלעשות כל מיני ספורט אתגרי, כל מיני דברים, צניחה חופשית, לא יודע מה, ללכת אולי לים, יש כל מיני דברים, משתדלים להימנע. למה? זמנים לא טובים. אתם, בעזרת השם,
מי שיש לה זיכרון טוב, שנה שעברה, כי השנה בעזרת השם הכל יהיה בסדר. אבל שנה שעברה, בתקופה הזו, זו התקופה של המדוזות בים. הגל הקשה של המדוזות זה התקופה הזו. זה גם עכשיו, אבל זה הולך להחמיר מיום ראשון, ועד תשעה באב יגיע הגל הגדול. ובדרך כלל, בשנים שהיו, אלה הם היו זמנים של המון תביעות בים, הרבה מאוד תאונות, זמן מאוד בעייתי. הרבה מלחמות פרצו בתקופה הזו. ההתנתקות, אגב, מי שזוכר, גוש קטיף, מתי זה היה? יום תשעה באב. אז בזמנו אמרו לאריק שרון, הוא תכנן, זאת אומרת, התאריך הלועזי שזה נפל, זה נפל בתשעה באב. ואז אמרו לו שם, יועצי דעת הקהל שלו, וכל הקשקושים האלו, אמרו לו שהוא ייזכר בהיסטוריה היהודית כמחריב הבית השלישי. הרי תשעה באב בקונוטציה היהודית זה יום של חורבן. ואם ביום הזה הוא מפנה את גוש קטיף, אז פינוי וחורבן, מישהו עוד יאגוד לו את זה, הוא לא יצא טוב מבחינה... אז דחו את זה למחורת, ליום עשרה בחודש אב, י' באב. אבל התאריך המקורי נפל בתשעה באב. צוק איתן, אני חושב, גם כן, זה היה במלחמת לבנון, מלחמת לבנון השנייה. זה גם היה בתקופה הזו. ההרוגים שהיו בבינץ' בל, היו ממש בתשעת הימים, ב' באב. אחד מהתלמידים, הייתי אז באותה תקופה באשדוד, אחד מהמשתתפים של השיעור, נהרג שם במלחמה, בחור צעיר מאוד, בגיל 19 וחצי. אחד מההרוגים שם בבינץ' בל, אחד מ-11 ההרוגים. זו תקופה קשה, לאורך כל ההיסטוריה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, הפקעת החומות של ירושלים. תסתכלו מה קרה, ליל הבדולח אגב, מלחמת העולם השנייה, ליל הבדולח זה תשעה באב, שפקעו בכל החנויות של היהודים, ובקיצור, גירוש ספרד. התאריך של גירוש ספרד, לפני 500 שנה, תאריך הגירוש נפל ביום תשעה באב. זה לא מקרה, הגויים לא ידעו את זה. אבל אתה רואה שהיום הזה הוא יום שאנחנו, זה יום חלש, בקיצור, זה לא יום שהמזל שלנו עולה. אז אמרו לו, כביכול יש לכם 21 ימים, תרנגולת שחורה. במקביל, מראש השנה, עד שמחת תורה, זה גם 21 יום. מראש השנה זה שלושה שבועות, שמחת תורה זה חף א' בתשרי. אז זה בדיוק את זה שלושה שבועות. עוד 21 ימים, אבל נו, מה יש להשוות? ראש השנה, יום הכיפורים, חג סוכות, שמחת תורה, אלה ימים של תרנגולת לבנה. זה גם 21 ימים. אמרו להם, אתם היהודים, זה 21 יום אבל, 21 יום של שמחה, הכל זה מקרה. אם המספרים הם זהים, זה מקרה. ובתווך אגב, סתם שתדעו, בתווך יש לנו 7 שבועות. מתשעה באב ועד ראש השנה, 7 שבועות, כביכול 7 דנחמתא, 7 שבועות שאלוקים מנחם אותנו על החורבן. ואז מתחילים 21 ימים של שמחה. זה עכשיו השלושה חודשים שאנחנו עומדים להיכנס אליהם. אמרו לו מקרה אחד לזה, מקרה אחד לזה. לקח להם רבי יהושע את הגבינות, ואמר להם זו טעות. אמר להם, ביום הכיפורים אנחנו היהודים לוקחים 2 שעירי עיזים. שעיר עיזים אחד הולך להשם. שעיר עיזים שני יוצא לאיזה מסלול ארוך למדבר, ובסוף הוא מגיע לאיזשהו צוק במדבר יהודה, לצוק הזה קוראים העזאזל, וזורקים את השעיר הזה לעזאזל. השעיר שמכניסים אותו, שמקריבים אותו בבית המקדש, מכפר על עם ישראל, זה שעירים להכפרת עם ישראל. ואז היו תולים בבית המקדש, סוג של, של צמר בצבע אדום, זה לשון, לשון של צמר בצבע אדום, ועד שהשעיר לא היה מגיע למדבר והיו זורקים אותו שם, אגב, הזוהר הקדוש כותב שזה החלק של השטן. כי יום הכיפורים זה יום כפרה. מסדרים לך שנה, בריאות, הצלחה, כל השנה תלויה ביום הכיפורים. אז השטן בא ואומר, מה? גם איתי. אומרים לו, אתה, יש לך, שלחנו לך משהו. לך למדבר, יש לך את החלק שלך, זה עזאזל, והוא לא מקטרג על עם ישראל. כך כתוב, אומר הזוהר. ואז ברגע שהוא זורקים את הסיר לעזאזל, היה קורה דבר פלא. עשרות קילומטרים משם, בהיכל בית המקדש, עיצומו של יום הכיפורים, מאות אלפי אנשים עומדים שם. פתאום הלשון האדומה הייתה הופכת להיות בצבע לבן. וזה נאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, כמו תולעת שני צבע אדום, כשלג ילבינו, זה הפוך להיות לבן, האלוקים מחבר לעם ישראל. הוא אמר לו, הגבינות של העיזים מסמלים על עז שחורה ועז לבנה, אצלנו אמר לו, גם הצרות יש להם מטרה טובה.
הימים של שמחה, טוב ברור, 21 ימים של שמחה, בעזרת השם הבאים עלינו לשלום, זה מובן ששמחות תמיד אין שאלות. אבל ה-21 ימים הללו שעכשיו אנחנו נכנסים, מה המשמעות שלהן? אומר לו רבי יהושע בן חנניה, זה נועד לטובה. וזו תפיסה יהודית שונה לחלוטין ממה שאנחנו מבינים, רואים בעיניים שלנו. הצרות הן לטובתנו. צרה זה לטובה. אני אתן פה דוגמה. היה מפעל, שהמפעל נרכש על ידי איזושהי קבוצה מסוימת, ושהגיעו הבעלים החדשים, עשו סיור במפעל, והם אמרו שכיוון שהחברה שלהם היא חברה מכובדת, רק אנשים בעלי תואר ראשון ומעלה יכולים לעבוד בחברה. מי שאין לו תואר ראשון לא עובד בחברה. והתחילו ממש מהמנהלי מחלקות והעובדים, הכל רצים את כולם עם תואר. למה? כי זה לא מתאים למכובדות של החברה, לאיכות של החברה. הגיעו לאחראי על הניקיון, זימנו אותו לישיבת צוות, אמרו לו, מה ההשכלה שלך? הוא אומר, אין לי השכלה. מה זאת אומרת, אין לך השכלה? אמר להם, אני לא יודע כלום. לא, המורה נפטרה בכיתה ד' ומאז לא למדתי. יש לי השכלה ים תיכונית. פעם בים, פעם בתיכון, כאילו, פעם הייתי ככה, פעם ככה. בקיצור, לא למדתי במיוחד. אומרים לו, מה זה? מה זאת אומרת, מה כן אתה יודע? אמרת, האמת, אני יודע לנקות טוב. תראו את המשרדים, הכל פה נקי, מסודר, אני אחראי על הניקיון. אבל לקרוא ולכתוב, אני לא יודע. מה אתה אומר? אז איך אתה חותם על צ'קים או על מסמכים? אמר להם, בבואים, שם עם זה בתוך הדיו, דקרית, שם את הבואים, חותם עם הצ'קים, חותם, ככה אני לא יודע לכתוב. אמרו לו, לא, או שתלך לקורס, או שלא מתאים פה לעבוד. אמר להם, אני כבר בן אדם שעבר כמה עשרות שנים בחייו, לא מתאים לי עכשיו ללכת, לא, אני חי טוב, לא צריך את זה. אמרו לו, אז אם זה ככה, לך ביתה. הוא היה בטוח שהם לא הסתדרו בלעדיו, ותוך כמה שבועות יקראו לו בחזרה. מסתבר שהחברה הייתה איכותית, והם חיפשו, לא יודע, מנקה עם תואר ראשון. סיפור אמיתי, לא קראו לו. עבר חודש, חודשיים, נגמר הכסף, הוא הבין שהוא חייב להתחיל לעבוד, אלא היה למצוא איזה משהו. אז הוא קנה קצת סחורה ומחר קצת סחורה, והקדוש ברוך הוא העיר לו פנים. העיר לו פנים. וממחירה וקנייה, קנה עוד קצת פה ועוד קצת שם, הצטבר לו איזה סכום כסף, הוא קנה נכס נדלני, מחר אותו קנה, מחר קנה, אחרי קרוב ל-10 שנים, הבן אדם הפך להיות מיליונר. לא יודע לקרוא ולכתוב, אבל מעסיק, עורכי דין ורואי חשבון, כל המלומדים עובדים אצלו. והוא רק מזמינים אותו לחתימת העסקאות, הוא יושב ראש הדירקטוריון, חברה רצינית מאוד, והבן אדם אנלפבט. מה שקרה שאחרי למעלה מ-10 שנים, הייתה איזושהי עסקה גדולה מאוד, רכישה של איזושהי קבוצת מפעלים, איזה משהו, והגיעו המוכרים והוא מצד הקונים, ישבו ביחד במשרד, ושבאו לחתום על המסמכים, אז העורך דין אומר לו, אני עברתי על הכל, זה מאושר. זאת אומרת, אנחנו מעוגנים פה במסמך הזה, זה בסדר? אתה יכול לחתום. אז הוא פותח את המגירה, מוציא את הקרית, שם את הבוהן, מכניס אותה בפנים, בא לתת את החתימה, פתאום אחד מהמוכרים אומר לו, סטופ! שנייה! אתה רוצה להגיד לי שאתה חותם עם הבוהן? אומר לו, כן. אומר לו, למה? אומר לו, כי אני לא יודע לקרוא ולכתוב. אומר לו, בוהן, אתה יודע, לפני הרבה שנים, היה לנו גם איזה עובד אחד של ניקיון במפעל שלנו, שלא ידע לקרוא ולכתוב, והיה חותם רק עם הקרית של הבוהן. תראה מה זה, את האמת התחרטנו שאנחנו פיתרנו אותו. הוא אמר להם, מזל שאני לא יודע לקרוא ולכתוב, כי אם הייתי יודע לקרוא ולכתוב, עד היום הייתי פועל ניקיון. בגלל שפיתרתם אותי, אז היום אני הגעתי לאן שאני הגעתי. לפעמים שיש מצוקה לבן אדם, זה מביא אותו להפיק שהוא אפיק אחר לגמרי. אפיק שונה לחלוטין. אולי אני אספר לכם פה סיפור. לא הרבה יודעים את זה. ערוץ הידברות היום זה אחד הערוצים שמסתובב בכל העולם. אתם לא מאמינים לאיזה פינות נידחות, זה מגיע דרך האינטרנט ודרך זה, יהודים נחשפים. אני אומר לכם, בקצה העולם זה בקצה העולם. זה לא להאמין, פשוט. ומי שעומד בראש הערוץ הזה זה הרב זמיר כהן. ובאמת, אנשים מאוד אוהבים לשמוע אותו.
הוא מגיע לאנשים רחוקים, לכל קצוות הקשת, לאנשים מלומדים, לאנשים פשוטים, לחבר'ה צעירים, לחבר'ה מבוגרים, לגברים, לנשים. הקדוש ברוך הוא נתן לו סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה. לא הרבה יודעים את הסיפור של הרב זמיר כהן. לפני יותר מ-15 שנה, הערוץ כבר בערך 15 שנה, קצת לפני כן, הרב זמיר כהן מאוד רצה לעשות זיכוי הרבים. מאוד, זה בנשמה שלו. והוא הגיע לכמה מקומות. אז סיפר לי בן אדם, זאת אומרת, את הסיפור הזה שמעתי מהבן אדם עצמו. הוא הגיע לאיזה מקום מסוים שעוסקים בזיכוי הרבים, והוא ביקש להתקבל להיות מרצה. הוא ידע לדבר, הוא הכין חומר יפה מאוד, והוא רוצה להעביר את זה לציבור, שיתנו לו במה, ויפנו אותו, שיאפשרו לו לעשות הרצאות, והוא רוצה לדבר. אותו בן אדם שהיה אחראי על הקבלה של המרצים, אמר לי באופן אישי, הוא אומר, אמרתי לו, אני לא מעוניין. לא רוצה. לא יודע למה, מסיבות שלא היה לו איזה קריטריונים מסוימים, אמר לו, אני לא רוצה. אני יודע מארגון נוסף, שמנהל הארגון סיפר לי באופן אישי, שגם הרב זמיר כהן בזמנו פנה אליו וביקש להתקבל להיות מרצה שם עסקו בזוגיות, חינוך ומשפחה, הוא רוצה להגיד, יש לו מה להגיד. לא יודע למה, הוא אמר לו, אני לא רוצה, לא מעוניין. שני ארגונים גדולים מאוד ומכובדים דחו אותו ועל הסף, שיש לו כישורים מדהימים, לא מעוניינים. הוא אומר, תראה מה זה. שלא רצו אותו פה, ולא רצו אותו שם. הוא אמר, אף אחד לא רוצה אותי, מה צריך לעשות? לפתוח משהו, לעצמי. ואת עלית על כולנה. את הארגונים האלו אתם אפילו לא מכירים, אני לא אגיד את השמות שלהם. אבל את הרב זמיר כהן וערוץ הדברות, אין בן אדם יהודי היום בעולם שלא מכיר את הערוץ הזה. לא להאמין. עכשיו, זה פרשנות שלי. עד לפה זה עובדות. מפה זה פרשנות שלי. הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה משהו שיהיה חובק עולם. אתה בא רוצה להתקבל פה למקום הזה, אז אולי יכירו אותך, אני יודע מה הצוות של אנשים שמגיעים לקורסים או למקומות שאתה תסתובב, לכמה אנשים תיחשף? 1,000 איש, 2,000 איש, אני מדבר על מיליונים. אז אמר הקדוש ברוך הוא, אני אגרום מצב שאף אחד לא ירצה אותך, אין איזה סיבה הגיונית. אחד מהם אמר לי, זה החמצת הקריירה שלי. הוא אומר, אני פספסתי, הייתה לי טעות במינוח של הקריירה. הוא אומר, והקדוש ברוך הוא הכניס להם לראש, פשוט שלא יקבלו אותו, כדי שיפתח ערוץ הידברות. המצוקה יצרה את הקושי. והערוץ הזה היה לו קשיים לא פשוטים בהתחלה. אבל הקושי, דווקא התרנגולת השחורה, היא זו שמטילה בסופו של דבר את ביצת הזהב. היא בסופו של דבר שמטילה לך את הטוב. גם בהתחלה היה קשיים מאוד גדולים. זה לא היה פשוט להחזיק את הדבר הזה מבחינה כלכלית. כל מה שאני מספר לכם זה אני, מאנשים, לא מהרב זמיר כהן, מאנשים שנתקלו עם הרב זמיר כהן. זאת אומרת, הבעלי, הוא עצמו ענה ושותק. אחרי זה שהיה את ערוץ הידברות, הוא הזמין את אלו שלא רצו אותו, הזמין אותם לערוץ הידברות שידברו. לא יודע, זה מידות, באמת מידות שללכת בדרכיו ובעקבותיו, אבל זה לא להאמין. וגם ההתחלה של ערוץ הידברות, היה בזה שם קושי מאוד גדול. סיפר לי יהודי אחד, הוא היה גר בארצות הברית, הוא אומר שהגיעו בפעם הראשונה כדי להקים את הערוץ. אז ממש התמודדו על בסיס. אשר איזה אחד, הוא אמר, אני נותן, ביקשו ממנו, יש קשיים, יש פה, יש שם. היה באיזה בית פרטי, הוא אמר להם, רק רגע, הוא עלה למעלה. קרא לו איזה יחידה למעלה. אחרי כמה דקות הוא ירד, הביא צ'ק. הצ'ק היה רשום עליו $20,000. הוא אמר, זה הצ'ק היחידי שאני נותן. אם תנסקו, הרווחתם. אם לא, אל תבואו לבקש עוד תרומה ועוד נדבה, צריך פה, צריך שם. ומהסכום הזה, הופ, זה תפס עם עזרת הציבור וזה הצליח. לפעמים הקושי הוא זה שמביא להצלחה הגדולה. זה דבר מדהים. עכשיו, זה סיפרו לי האנשים שנתנו, האנשים שמהצד השני של המתרס. וזה דבר מדהים, אתה לפעמים את הקושי, איך שהוא יוצר לך, בסופו של דבר מביא לך את הברכה. את זה אמר רבי יהושע בן חנניה. אתה לפעמים בחיים נתקל באיזשהו קושי מסוים. דווקא הקושי מוביל אותנו לנקודת ההצלחה. מי העם הכי חכם בעולם? איזה עם הוא העם הכי חכם? זה מוסכם אגב על כולם. העם היהודי. אין ויכוח. היהודים הם העם החכם ביותר. למה? אז התשובה לכך היא פשוטה. הצרות והקשיים, וכמובן התורה, הובילו אותנו כל הזמן להיות יצירתיים. אני אתן לכם סתם דוגמה, גם בחיי חולים. המערכת של פיתוח כיפת ברזל. אם מישהו היה אומר, מדבר על כזו מערכת לפני 15 שנה, שזורקים טיל, המערכת קולטת אותו, מיירטת אותו תוך כמה רגעים. מה היינו אומרים?
מדע בדיוני. המצוקה הובילה אותנו לפתח דברים, זה המוח היהודי, לפתח דברים שהם על גבול הדמיון, כן. זה הכוח של עם ישראל. הקושי אצלנו מוביל אותנו לנקודת הצלחה. וזה מביא אותנו לנקודת האמונה. אין אחד מאיתנו שיושב כאן, כולל הדובר, שלא מתמודד עם קשיים בחיים. כולנו מתמודדים עם קשיים. ועכשיו בוא נשאל את עצמנו, התרנגולת השחורה הזו, הימים השחורים האלו, הרי כל ימים רעים יש גם ימים טובים, אבל התקופה הלא טובה, מה המטרה? מה אלוקים רוצה ממני בתקופה הזו? התשובה היא, בורא עולם רוצה להוציא מתוך זה תוצאה שהיא טובה. והראיה, שזה לא משנה אם התרנגולת מטילה ביצה לבנה או מטילה, תרנגולת שחורה או תרנגולת לבנה, תמיד הביצה יוצאת לבנה. זאת אומרת, גם מדבר שהוא שלילי, יוצא מזה דבר טוב. וזה למעשה העניין. אנחנו צריכים לחזק בתוכנו את האמונה. זה הכוח של הימים האלו שאנחנו נכנסים. שגם קושי וגם התמודדות, יש להם מטרה שהיא מטרה חיובית. יש להם מטרה טובה. דיברנו על זה בשיעור שעבר, הבאתי דוגמה, ואני חושב שזו דוגמה מאוד חשובה. יש לנו ילדים שמנסים לסחול, ואתה שם לו איזה צעצוע, והוא מנסה להגיע לצעצוע. למה הילד מתאמץ? התינוק, למה הוא מתאמץ? הוא רוצה את הצעצוע. למה ההורים מרחיקים ממנו את הצעצוע? תקרב את זה אליו, למה אתה מרחיק ממנו? התשובה, אני רוצה שהוא יפתח את השרירים. אני רוצה שהוא יפתח את השרירים. הילד מתאמץ כי הוא רוצה צעצוע. יש פה קושי. הקושי יש לו מטרה. מה המטרה? המטרה לפתח את השריר, לתינוק. המטרה של התינוק זה להשיג את הצעצוע. עכשיו נעבור למבוגרים. יש בן אדם שרוצה לקנות בית. קשה? לא קל. מה המטרה? המטרה להתאמץ, נכון? להשיג את הדירה. אז אתה עובד, ותלושי שכר, ומשכורת, ויועץ משכנתה, בסופו של דבר אתה השגת את הדירה שלך. אנחנו מתאמצים כדי להציג את הצעצוע. בורא עולם אין לו בעיה, הוא בשנייה אחת יכול לסדר לבן אדם דירה. בשנייה אחת לסדר לבן אדם דירה. כן? סיפר, אני הייתי בהגרלה, שבמעמד הזה היה שם דם עם רואי חשבון ועם הכל, עשו הגרלה על דירה. הגרלה על דירה. וזכתה מישהי בדירה. שילמה כרטיס הגרלה, קיבלה דירה. כמה עלה הכרטיס? אולי 50 שקל, אני לא יודע כמה זה עלה. כמה שווי של דירה? קרוב למיליון שקל. יש בעיה לקדוש ברוך הוא לסדר לך דירה? בשנייה אחת יכול לסדר לך דירה. שבורא עולם פותח למישהו משהו, אז הוא פותח לו שפע. אז למה אני צריך להתאמץ כדי להשיג דירות? אם הקדוש ברוך הוא רוצה, היה נותן לי את זה בקלות. התשובה היא, אני מתאמץ להשיג בית. בורא עולם שם לי קשיים כדי שאני אתחבר אליו, יפתח את השרירים. בונו של עולם, בבקשה, אני מבקש ממך, תביא לי דירה טובה. תביא לי מוכר אגון, ישר, קבלן, שלא יברח לי באמצע. לא יודע מה, 1001 תפילות, שהבנק יאשר את המשכנתה. כל חוליה בשרשרת כדי להשיג את הבית, כרוכה בקשיים. למה? כי זה כרוך בקשר לקדוש ברוך הוא. עכשיו, אני יכול להתעלם מזה ולנסות להשיג את הצעצוע. אבל אם אני טיפה חכם, אני אומר, רגע, קושי יש פה. למה אלוקים שם לי קשיים? כדי שאני אדבר איתו. למה בן אדם לא מרגיש טוב? כן, כי היה ככה והיה מזג אוויר מתעתע. בגלל זה אני לא מרגיש טוב. זו תשובה מאוד שטחית. למה השכן שלך במזג אוויר המתעתע לא נהיה חולה? למה רק אתה? התשובה, יש פה קושי. יש פה קושי. הקושי נועד כדי להתחבר. אז תיקח כדור, אנטיביוטיקה, לא משנה מה, חייבים לעשות השתדלות, לך לרופא, תטפל בזה. אבל תתחבר לבורא עולם, שבורא עולם הביא לנו את הקושי הבריאותי, כדי שנדבר איתו, כדי שנתפלל אליו. התרנגולת השחורה אמורה להטיל ביצה לבנה. ה-21 ימים של קושי אמורים להוציא מתוכם תוצאות שהן חיוביות. מה התוצאה החיובית? לא תמיד אנחנו רואים. אבל תמיד ההתחברות לבורא עולם היא ההתחברות החשובה. זה למעשה התקופה שאנחנו נכנסים אליה. התקופה הזו התחילה מדור המדבר. הקשיים, 40 שנה הסתובבו במדבר. כל פעם עם התקווה להיכנס לארץ ישראל, כל פעם את השהייה הנוספת. בסוף נכנסו. בסוף נכנסו. אבל כל מערכת הקשיים שהייתה, אנחנו צמים ומתפללים מאז ועד היום. על אותם הימים, י' ז' בתמוז, אז יום יש צום י' ז' בתמוז. י' ז' בתמוז היה בדור המדבר. כי כל מערכת הקשיים הזו לא עזבה אותנו. היא נמצאת איתנו, אבל התוצאות שלה הן תמיד תוצאות חיוביות. זה העבודה. אנחנו נצא מכאן בעזרת השם.
בעזרת השם רק על שמחות. אבל אין דבר כזה, החיים יש בהם גם תקלות. תקלות פה, תקלות שם, דברים שתכננו ולא הלך. תמיד בכל קושי, כל דבר נשאל את עצמנו, מה הרצון שלי ומה בורא עולם רוצה ממני. יש לי פה קושי, אז מה האתגר? הנה זה הצעצוע. אני מנסה עכשיו להשיג משהו, רציתי לצאת למכולת, ומישהו בא ושינה לי את התוכניות, אז עכשיו אני לא יכול לצאת לקניות, לצורך העניין. אז הקניות זה המטרה. המחסום, הקושי, זה מה שמונע ממני לעשות את הקנייה. אני נותן דוגמה בנאלית, אבל רק תתפסו את העיקרון. הרעיון שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתחבר אליו. לפעמים אתה מגיע, ובזה שאתה מתפלל, לפעמים נפתח לך שער. באת לאיזה פקיד בנק, והוא הולך איתך לפי הספר, מרובע. תפילה לבורא עולם, זה לא הפקיד, עזבו אותו. זה הצעצוע. מי האמצעי? זה הקדוש ברוך הוא. תדבר עם הקדוש ברוך הוא, פתאום אפילו הפקיד המרובע הופך להיות פקיד נחמד. הופך להיות פקיד נחמד. למה? כי הוא זכר שסבתא שלך הייתה מאלה שהקימו את הסניף. מעניין שכל פעם שהגעתי לפה הוא לא זכר, ורק הפעם הוא זוכר. התשובה היא, התפילה שלי גרמה שהמערכת תשתנה. זה הרעיון. הרעיון הוא כל קושי, כל תרנגולת שחורה אמורה להטיל ביצה לבנה. כמו שהתרנגולת הלבנה 21 ימים מובילים שמחת תורה, 21 הימים מי"ז בתמוז עד תשעה באב, ימים של קושי, אמורים להוציא מתוכם דברים טובים. ואגב, באיזה יום נולד המשיח? על פי המסורת היהודית? תשעה באב. מדהים. זאת אומרת, היום הכי גרוע, אם הייתם שואלים אותי, הייתי אומר לכם בשמחת תורה. בפורים נולד המשיח. לא יודע, היום שמח. חסר ימים. מכל מעגל השנה, היום שבו על פי המסורת היהודית, יש הטלת ביצה, דהיינו ביצה לבנה המשיח, יום תשעה באב. למה? זה הרעיון. כל נקודת קושי תוביל בסופו של דבר לטובה. וזה החיים שלנו. נקודות הקושי בחיים שלנו אמורות להוביל נקודה טובה. זה הצום, יום של י"ז בתמוז, יום ראשון הקרוב בעזרת השם. את הצום הזה אנחנו נצום על מה שהיה. זה לא רק על מה שהיה, זה גם על ההווה. על הקושי כרגע ללמוד תורה, על הקושי בהבנת דברי תורה, על הרצון לעשות מצוות שאנחנו לא תמיד זורם לנו, שהמצווה היא קצת קשה, אבל כל קושי עתיד להוליד מתוכו דברים שהם דברים טובים. הקשיים הם מביאים את המנוף להצלחה. אז השם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה כולנו שהימים הללו יתהפכו לנו לששון ולשמחה. אנחנו בעזרת השם במפגש הבא נעמיק קצת יותר מזווית שונה, נעמיד קצת יותר מההתמודדויות של החיים. הסיבה לכך, כיוון שבאמת זה שם כולנו נמצאים, למרות שכביכול כל הזמן מנסים ליהנות וליהנות בחיים, אבל דיברנו כמה פעמים שהעולם הזה לא בנוי להנאה. העולם הזה, הצורה שבה אנחנו חיים, לא בנויה להנאות. למשל, מי שאוהב לשתות קוקה קולה טעים, מתוק, תשתה יותר מדי, מה יקרה? עכשיו ישמור, אתה רוצה ליהנות הרבה, פתאום זה חוסם אותך. לדוגמה, כל דבר שתביאו פה במסגרת, אדם רעב, אוכל, אכל ארוחת צהריים, תביאו לו עוד פעם ארוחת צהריים, נסה לדחוף, לא יכול. זאת אומרת, אני נהנה, אבל אני לא יכול להשיג את כל ההנאות שלי. אני רוצה עוד, אבל לא מסוגל. הרבה פעמים אדם הולך לאירוע. היום באירועים זה נהיה קטסטרופה. כן. אתה מגיע לבר, אתה צריך לצום שבוע על הבר, שבוע לפני שאתה בא לאירוע, ועוד שבוע להתאושש ממה שאכלת באירוע, ואני לא מתבדח, אני אומר לכם, זה את האמת, כמויות אדירות של אוכל, סוגים מסוגים שונים, אתה לא מסוגל לאכול את כל הכמויות האלו, אז בוא, תן לי ליהנות מהחיים, אין לי כלים לאכול. אמר לי איזה אחד שהולך לבית מלון, ושם היה שם פנסיון מלא, הוא אומר, ביום הראשון הוא אוכל הכל, ביום השני הוא גם אוכל הכל, מהיום השלישי ועד שהוא סיים את המלון, היה לו כאבי בטן, לא אכל כלום. זה החיים, אתה רוצה, אז רגע, אם באתי לפה כדי ליהנות, אז למה אין לי כלים שאני אוכל ליהנות? אז הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, אומר לנו, פה יש הנאות, הם לא המטרה. אם זה היה המטרה, באמת היה כלים ליהנות. יש אפשרות ליהנות, אבל במידה, במסורה, מה שצריך. המטרה פה זה לאסוף בשביל חיי הנצח. אז יש קשיים ויש התמודדויות, והקשיים אלו מפתחים בנו את השרירים הרוחניים, אמונה, אימון, כדי שאנחנו נזכה בהם לחיי העולם הבא. אז זה בעזרת השם, גם במפגש הבא, אנחנו קצת נרחיב על העניין הזה, אבל לפחות נדע שאם יש קושי, זה הקדוש ברוך הוא רוצה שנתחבר אליו. אפשר להתעצבן על בני אדם, ואפשר להגיד, ריבונו של עולם, זה לא הבן אדם, זה הקדוש ברוך הוא.
בורא העולם, אתה מסובב לי את הכל. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שהחיזוק הזה יהיה לכולנו לתועלת, להתחבר לבורא העולם, שכל תרנגולת שחורה תמיד מטילה ביצה שהיא ביצה לבנה. גם חומה זה בסדר, הולך. אצלי זה גם הולך. העיקר לא ביצים שחורות. טוב, אנחנו נסיים כמדי שבוע בהלכה ובחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון. אז ככה, נתחיל עם החידוש של הספר זרע שמשון. ראשית אני אפתח ואני אומר, בעזרת השם עומד לצאת ספר ביאור על הזרע שמשון, שבמהלך התקופה התלקט, החידושים שנאמרו אז נכתבו בספר, כי הרבה מאוד רוצים ללמוד בספר וקצת מתקשים, כי קצת השפה מורכבת והמושגים לא תמיד מוכרים. אז השתדלתי לקחת קטעים מתוך הספר זרע שמשון ופשוט לבאר את זה במאמר, לפתוח את זה קצת יותר, שזה יהיה בשפה השווה לכל נפש. מי שירצה יוכל לקרוא את המאמר המקורי, ומי שירצה יוכל לקרוא גם את ה... לא בדיוק הביאור, אלא הרחבה של התוכן של דברי הזרע שמשון. אז זה בעזרת השם עומד לצאת הספר לדרך, הוא יקרא בשם מעבר לסגולה. מי שירצה, חלק מהציבור כאן כבר פנו לגברת כהן, אבל מי שיהיה מעוניין להצלחה, לזיווג או לעילוי נשמת ורוצה להיות שותף בעניין של הספר, יוכל לפנות לגברת כהן, ובשמחה רבה יוכלו להיות שותפים, אפילו אפשר כמה להצטרף ולקנות שותפות בספר. להצלחה אפשר להקדיש למי שרוצים להקדיש בסייעתא דשמיא. עכשיו נאמר חידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון. בפרשת השבוע מסופר על הנחשים שהקו והקישו את עם ישראל, כי עם ישראל במדבר דיברו שרה על המן, על האוכל שירד מהשמיים. אז הקדוש ברוך אמר להם, אתם מדברים ככה, תקבלו הקשת נחש. ואז אמר משה רבנו, התפלל להשם, והקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות נחש שרף. הוא אמר לו שרף, את האמת היא, אומר שרף. שרף זה סוג של נחש, לעשות אותו איזה דמות של נחש, להעמיד אותו על עמוד כלום שעה, ומי שיביט על הנחש הזה יהיה בריא. וכך באמת היה, זה נס כמובן. כך באמת היה, משה רבנו לקח נחש ואת המתכת הוא בחר. סליחה, את המתכת הוא בחר שתהיה מנחושת. למה נחושת? כי הוא אמר, לשון נופל הלשון. נחש, נחושת. לשון נופל הלשון. אגב, איך קראו לנחש הנחושת? איך העם קינה את נחש הנחושת? נחושתן. נחושתן. נחש הנחושת. עוד מעניין, יש כזו חברת מעליות, אני לא יודע אם הם קראו לזה בכוונה ככה. בכל מצב, זה השם של הנחש. וכל אחד היה מסתכל והיה נרפא. אז זרע שמשון מביא דבר מאוד מעניין. הרי הנחש הזה שמשה רבנו שם, זה לא הנחש מרפא. אז שואלת הגמרא, מה, להסתכל על נחש נהיים בריאים? אז אומרת הגמרא, לא. כשאתה מדבר לא טוב, מגיע נחש שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא. אם תרים את העיניים לשמיים ותתפלל לאלוקים, יסור הקושי. ועל זה מסופר את הסיפור הבא, הסיפור שכולכם מכירות אותו. היה צדיק שקראו לו רבי חנינא בן דוסא. ופעם אחת היה איזה נחש, היה מקיא שם, באזור שם, היה תוקף כל מיני אנשים. אז אמרו לו שיש שם איזה נחש ומזיק לכולם. אמר להם, איפה החור שלו? אמרו לו, כבוד הרב, אל תתקרב. אמר להם, תנו לי על אחריותי, אני אתקרב, יתקרב, יהיה בסדר. והוא הגיע באמת לשם, ושם את הרגל שלו על מאורת הפתנים. יצא הנחש, הקיש אותו, ומה קרה לנחש? הנחש מת. במקום שהערס יפגע ברבי חנינא, הערס פגע בנחש. הנחש מת. לקח רבי חנינא את הנחש על הכתפיים שלו, לא כמו אלה בגן חיות ששמים נחש על הכתפיים. לקח אותו אמיתי, נחש מת, הביא אותו לבית המדרש. אמר להם, הנה זה הנחש. אמר להם, תדעו לכם כלל, לא הנחש ממית, החטאים ממיתים. הנה, אני לא היה לי חטא, הנחש הקיש, הנחש נפגע. אם הנחש פוגע, אז יש חטא באדם. תתקן את עצמך, לא תיפגע. כך הוא אמר להם. שואל הזרע שמשון, שאלה פשוטה, אומר, איך רבי חנינא בן דוסא הכניס את עצמו למקום סכנה? הרי כידוע שאסור להב... מי שם רגל על חור של נחש? מה, אתה סומך על הנס? אמר להם, אמר הזרע שמשון, זה לא בדיוק שאלה קשה. כיוון שרבי חנינא בן דוסא היה מלומד בניסים. אצלו היה בסטנדרט. פעם אחת היה לו עיזים. השכנים טענו שהעיזים מפריעות להם. הוא אמר להם, עיזים שלי לא מפריעות. ואם אתם טוענים שהעז מפריע, בואו לא נתווכח. העיזים יצאו ליער, ביער היו דובים. אם הם
הזיקו לכם, הדובים יאכלו אותם. הדוב אוכל עיזים. ואם הם לא הזיקו, כמו שאני אמרתי, כל עז תחזור עם דוב על הקרניים. תרים דוב ככה על שני הקרניים שלה. וכך היה. חזרו העיזים מהיער, כל אחת החזיקה דוב על הקרניים שלה. כל השכנים ברחו, כן, אף אחד לא. אף אחד הסתכלו מהחלונות. אבל זה תפס. הוא היה מלומד בניסים. אז שהוא אמר להם, איפה הנחש הזה? כולם ידעו, הלך על הנחש. סיימנו. זה הכוונה שהוא מלומד בנס. אבל אומר הזרע שמשון, מה הוא בא לרמז? הרי כל מעשה צריך להיות לו מסר. זה לא איזה סיפור גבורה, הנה אני לוקד הנחשים האזורי. יש פה איזה מסר, מה הוא בא להגיד מסר? ואז הוא אומר, המסר הוא כזה. נחש בקונוטציה היהודית, זה מסמל את היצר הרע. הנחש, יצר הרע, זה תמיד מגיע ביחד. היצר הרע מפיל אותנו, מקיש את האדם כל פעם, עוד עבירה מפה, עוד עבירה משם, אתה מנסה, מתגבר. הוא שליח כדי לתת לנו להתמודד. אמר להם רבי חנינא בן דוסא, תדעו לכם שאת היצר הרע אפשר לנצח. זה תלוי באדם עצמו. כמה שאתה מתחבר יותר לקדוש ברוך הוא, ואתה מבין שהניסיון שאלוקים שולח לך ניסיונות, זה לא שאלוקים אומר, בוא נבדוק אותו אם הוא צדיק אמיתי. בורא עולם יודע מי צדיק מרשע, הוא לא צריך את הניסיונות. הניסיונות, אומר הרמב"ן, נועדו להוציא מתוכנו, מהכוח אל הפועל. הניסיון זה בשבילנו. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה אותו, מדבר אמונה, מדבר זה, בוא נעמיד אותו בניסיון, ונראה איך הוא מחזיק מעמד. ועל ידי הניסיון אתה מוציא מתוכך מן הכוח אל הפועל. זה דבר שהוא דבר נפלא. אז הוא אומר לך, את הנחש הזה אתה יכול לנצח. זה כוח נפלא ואדיר שיש בכל אחד ואחד מאיתנו. אני אולי אסיים באיזה סיפור קטן שקרה לי. אנחנו מדי בוקר לומדים בשיעור היומי חובת הלבבות. חובת הלבבות, שער הביטחון, אמונה, ביטחון בקדוש ברוך הוא, איך לתרגל תרגילים ממש. לא רק להגיד אני מאמין, ברוך השם, בעזרת השם. איך לתרגל תרגילים של אמונה. אז אני מעביר את השיעור ומשתדל שמה שאני קורא לנסות להפנים. לקרוא זה לא חוכמה, אפשר לקרוא הכל. השאלה היא מה מכניסים ללב. אני הרגשתי שסיימתי בפעם הראשונה את חובת הלבבות, הקדוש ברוך הוא העמיד אותי בניסיון. בניסיון של לפתוח בו. ואמרתי, איך זה קרה בדיוק ביום שסיימתי בפעם הראשונה את חובת הלבבות? ועניתי לעצמי את התשובה. דיברת, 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 הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, בוא כל הדיבורים שלך, בוא תוציא אותם מהכוח אל הפועל. אני לא רוצה להגיד לכם מה הציון של המבחן, כן? אבל זה לא משנה הציון, העיקר העבודה. העיקר שבן אדם עובד. ברגע שאתה עובד, אז זה לא רק דיבורים, הניסיון נועד להוציא מתוכך, מהדיבור, מהמחשבה, נועד להוציא אל הפועל. אז היצר הרע שהוא מנסה את הבן אדם, הוא לא בכך רוצה להפיל אותו. הוא מנסה להוציא ממנו את האמונה ואת הביטחון ואת החוזקות שלו ואת הדברים שלו על מנת שזה יצא מן הכוח אל הפועל. זה מה שרצה ללמד אותם רבי חנינא בן דוסא. שאתה מתגבר, הרקת את היצר הרע. סיימנו. הוא כבר לא יכול להזיק לך. זה למעשה היסוד הנפלא והמיוחד, מתקשר למה שאנחנו אמרנו, האמונה והביטחון. נסיים כמדי שבוע בדבר הלכה. ועם זה בעזרת השם נצא לדרך. הרב עובדיה היה תמיד אומר, לא המדרש עיקר, המדרש זה הכוונה הדיבורים, הסיפורים, לא המדרש עיקר, אלא מה? המעשה. צריך לעשות מעשים, צריך בסופו של דבר להגיע לתכלס. אז התכלס. הפעם אנחנו נדבר על דיני נטילת ידיים. נטילת ידיים, צריך לדעת שבמערכת הרוחנית של הבן אדם, יש לו מצבים של טהרה ויש לו מצבים של טומאה. טומאה וטהרה זה לא משהו היגייני. זאת אומרת, סליחה, הוא יכול להיות בן אדם נקי ומצוחצח, אבל תמי. כולנו למשל תמי מתים. אסור לנו לעלות להר הבית. זה מקום קדוש. אז למה אנחנו לא יכולים? התשובה היא כי אין לנו אפר פרה אדומה, בקיצור אנחנו לא טהורים. עכשיו, במובן האישי שבן אדם הולך לישון, יש עליו רוח של טומאה, כי הוא כאילו כמו מת, שהוא קם בבוקר ומתעורר לחיים. לאן הלכה רוח הטומאה? אז אומר האריזל, זה מגיע לכפות הידיים. זאת אומרת, זה שורה על האדם, שאתה מתעורר, זה נשאר בכפות הידיים. זו הסיבה, יש גם שם איך קוראים לרוח הטומאה הזו, אבל זה לא הנושא כרגע. ולכן מדי בוקר אנחנו מבצעים פעולה של נטילת ידיים. מים תמיד זה דבר מטהר. גם את הגוף, זה מנקה את הגוף, מים מנקים את הגוף, אבל מים גם מטהרים את הנשמה. ברגע שנוטלים ידיים, על הידיים אותה רוח של טומאה,
אז כתוב שבבוקר הרוח הזו קופצת מיד ליד. לכן נוטלים שלוש פעמים לסירוגין. פעם אחת, יד ימין, יד שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שש פעמים, ואז הרוח הזו הולכת לה. זאת אומרת, כאילו קופצת מצד לצד ונעלמת. לפני כן אסור לגעת באוכל. אם מישהו נגע בתפוח, לשטוף אותו לפני שאוכלים. בלי קשר צריך לשטוף אוכל. גם זה תפוח שטוף. הנגיעה צריך לשטוף. צריך מאוד להקפיד. זה להבדיל כאילו נפל על הרצפה. אם היה נופל על הרצפה, לא היינו שוטפים? שוטפים. למה? חיידקים. אז גם כן שאדם נוגע בדבר שהידיים שלו טמאות, צריך לעשות נטילת ידיים ולשטוף את המאכל הזה. זה נטילת ידיים של הבוקר. שלוש פעמים לסירוגין. אותו דבר מי שנכנס להתפנות. כשנכנסים להתפנות שוב פעם, בית הכיסא זה מקום ששורה, או אמבטיה, מקום ששורה בו רוח תומה, זה לא מקומות נקיים, תמיד במקום שהוא לא נקי, שם יש רוח תומה, שיוצאים מהשירותים או מהאמבטיה, נוטלים שלוש פעמים ידיים לסירוגין, אבל לא צריך כלי, בבוקר נוטלים ידיים עם כלי, אבל אם נמצאים בשירותים אפשר גם מתחת הברז, להעביר את היד שלוש פעמים בסירוגין, ימין, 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 שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, גם בסדר, אבל בבוקר, צריך לעשות עם נקלה, עם ספל ונקלה. יש לנו סוג נוסף של נטילת ידיים, וזו נטילת ידיים על הבסיס החיובי. עד עכשיו דיברנו כאילו על בסיס שלילי, להסיר רוח של טומאה מהידיים. יש על בסיס חיובי, וזו נטילת ידיים לסעודה. נטילת ידיים לסעודה, זה גם דרך נקלה, לא נוטלים מתחת הברז, נקלה, אבל פה זה שונה מנטילת ידיים של הבוקר. אם בבוקר אני עושה לסירוגין שלוש פעמים, בנטילת ידיים לסעודה זה שלוש פעמים ברציפות על יד ימין, ולאחר מכן שלוש פעמים ברציפות על יד שמאל, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש. ולאחר מכן זה קשור לרוח של טהרה, זה משהו אחר לגמרי, לכן זה גם שונה, הנטילה שונה, מרימים את הידיים כנגד הפנים, שהמים יזלו כלפי מטה, ומברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. כי הפעולה הזו מקדשת את הבן אדם. אשר קידשנו, זה מקדש אותך. הופך את הידיים, את הדברים שלך לדברים קדושים יותר. אשר קידשנו במצוותיו, ולאחר מכן אומרים ומוציא לכם מן הארץ, שזה למעשה הסעודה עצמה. אז, יש לזה סיבה, על פי הסוד, למה היד צריך שהמים יהיו כלפי מעלה, כי זה הורדת השפע. וחוץ מזה שהמים, יש שיטות שאומרות שהמים לא ייגעו מים על מים, אז שזה נוזל כלפי מטה, זה לא שייך למים שנטלו בהם ידיים. שעד הפוכה, אז מה שנטלת כבר, כביכול, המים השניים נוגעים במים של הפעם הראשונה. סיבה שהיא סיבה אחרת. מרימים, הרעיון של הרמת הידיים עוסק בעיקר בענייני השפע, ענייני הפרנסה. הנטלה יש לה כלי קיבול מסוים. אפשר גם לקוס, לצורך העניין. הנקלה, הרעיון של הנקלה, זה כמות מים מסוימת שצריך לשפוך בבת אחת על הידיים. בשונה מהברז. הברז זה פעולה מתמשכת. המים זה מים שהם כביכול בכמות מסוימת, וזה מים שאני הכנתי אותם. במובן ההלכתי קוראים לזה כוח גברה, כוח האדם. אתה שפכת, מילאת. חשוב לי כאן לציין שאסור להשתמש עם מים משומשים. יש לפעמים גיגית, לא יודע מה, לדוגמה, אישרו שם בשר כדי להפשיר אותו. ואחרי זה מישהו מחליט להיות חסכוני, מה, חבל לשפוך את המים? אומר, בואו, איך אומרים, ניטול עם זה ידיים, אסור, מה פתאום? למה? כי זה מבוזה. מה שהשתמשת כבר פעם אחת, מים משומשים, לא משתמשים איתם פעם שנייה. לכן צריך להיות מים מהברז, מים חדשים, מים נקיים, בנטלה, כדי שזה יהיה מים בכמות הראויה, וליטול עם זה ידיים. זה באמת הניסה שלי. זה בסדר, כי במים שאת נוטלת ידיים לא נעשה בהם שימוש. אבל אם זה מים שהשתמשו איתם, מים שהשתמשו איתם אסור ליטול איתם ידיים. והם נמצאים באיזה טיול או באיזה משהו, אז יש לך בקבוק, חלק מזה אתה שותה, חלק מזה אתה משאיר שיהיה לך לנטילת ידיים, זה בסדר. אין עם זה בעיה. טוב, אז יהי רצון שתמיד הקדוש ברוך הוא ישרה על כולנו שפע של ברכה, זה סגולה אגב לעשירות. רב חיסדא אומר, הוא היה עני, הוא אומר שכל מה שהוא הפך להיות בן אדם עשיר, כי הוא לא התקמצן על מים של נטילת ידיים. הוא אומר, הייתי שופך מים כמו שצריך. אתה נותן מים בשפע, גם הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע של ברכה, פרנסה טובה, הצלחה בכל העניינים כולם, חזקים וברוכים תהיו.